ערב טוב לכולם ולכולן מבית הסופר. אני דנה מיטב דוד, עורכת דין ויוצרת. אני מתכבדת להנחות את הערב הזה. אנחנו מציינים היום את יום הזיכרון ליצחק רבין, שנרצח ברביעי בנובמבר 1995, לפני 25 שנה. כידוע, רבין פעל רוב חייו למען ביטחון מדינת ישראל, ראה וחווה מלחמות וקרבות ואת המחיר שלהם. לאחר שפשט את מדיו והשתלב בחיים הפוליטיים, פעל להידברות ולשלום כראש הממשלה. הדבר הביא לשסע ולמחלוקת בעם בין המתנגדים לבין התומכים בתהליך, ולאווירה שהביאה להירצחו בידי יהודי, דבר שעד אז היה נראה כמשהו לא אפשרי. כל אחד מאיתנו חווה את הרצח בדרכו שלו, גם ברמה האישית וגם ברמה הקולקטיבית הלאומית. וזו המהות של הערב הזה שאנחנו מקיימים הערב, בו כ-20 יוצרים ויוצרות יקריאו יצירות שלהם שמבטאות את התחושות שלהם ביחס לזכרו של רבין, ביחס לאופן שבו הרצח הזה הותיר בהם את חותמו. כל מה שהם לקחו איתם הלאה ביחס לרבין, האדם והמנהיג. אני רוצה לציין שקיבלנו הרבה מאוד חומרים, ותודה לכל מי ששלח. בסופו של דבר, הערב הזה יש לו גם מגבלות זמן, והיינו צריכים להתכנס למספר יצירות מוגבל, וזה עדיין לא מעיד על יתר החומרים שלא יכלנו להעביר, ואני באמת מודה לכל מי ששלח, ומקווה שתמשיכו לשלוח באירועים הבאים. ואני מתכבדת להזמין את מר צבי כניר, יושב ראש אגודת הסופרים, לשאת את דברו. צביקה, הבמה שלך. ערב טוב. אנחנו מציינים הערב 25 שנה לרציחתו של ראש ממשלת ישראל יצחק רבין. אנחנו בחרנו לציין את הערב, את הזיכרון, בתאריך הלועזי. תכף אני אסביר לכם מדוע יש לי כאב גדול בכל מה שקשור לתאריך העברי. בספר מלכים וגם בספר ירמיהו צוין הסיפור של רצח גדליהו בן אחיקם. אותו נציב שנתמנה על ידי הבבלים לאחר חורבן הבית הראשון להיות מנהיגם של יהודי ארץ ישראל. בספר מלכים מצוין הרצח בשתי משפטים. ויהי בחודש השביעי, בא ישמעאל בן נתניה, בן אלישמע מזרע המלוכה, ועשרה אנשים איתו, ויקו את גדליהו, וימות את היהודים ואת הכסדים אשר היו איתו במצפה. ירמיהו מספר אותו סיפור אבל מרחיב, והוא מוסיף שהייתה התראה מוקדמת. יוחנן בן קורח וכל שרי החיילים אשר בשדה באו לגדליהו מצפתה, ויאמרו אליו, הידוע תדע כי בעליס מלך בני עמון שלח את ישמעאל בן נתניה להכותך נפש, ולא האמין להם גדליהו בן אחיקם. גדליהו בן אחיקם לא האמין שיהודי עברי באותה תקופה אחרי חורבן בית המקדש והקטל הגדול שהיה בעם היהודי, יהודי ירים נשק וירצח מנהיג יהודי אחר. אני מציין את הסיפור הזה מכיוון שחכמינו החליטו שיום רציחתו של גדליהו בן אחיקם יהיה יום צום לדורות, ויהודים מאמינים צמים ביום הזה. ואני רואה כשל אמוני גדול מאוד של ההנהגה הדתית בארץ, שיום רצח רבין איננו יום צום, איננו יום תענית. לדעתי, זה היה צריך להיות אחד הימים שאנחנו, העם היהודי,
היה צריך להתאבל, לקרוא את מגילת איכה ולצום. העובדה שזה לא קרה, כנראה נובעת בין השאר מכך, שחלק גדול מאותו זרם ממסדי דתי, לא התרגש מרצח רבין. אולי אפילו גרם לכך שמתוכו יצמח אותו בן אהבת המרדות שרצח את רבין. והכשל הדתי הזה לטעמי, הכשל האמוני הזה, הוביל לכשל הציבורי. אני רק רוצה לצטט דבר שהחריד אותי בימים האחרונים, שהרב רפי פרץ, שהיה שר החינוך, קראתי שהוא קבל השנה על כך, שמאז שנקבע יום הזיכרון יצחק רבין המנוח, נדחק לחלוטין בבתי הספר העיסוק החינוכי ביום זה בזכרה של רחל אמנו. אתם שומעים את הדברים האלה? רפי פרץ, שהיה תת-אלוף בצבא, שר בממשלה, שיש לו שני בנים מפקדי גדודים, בן דודו של אבישי בן חיים, לא מתבייש להכריז הכרזה כזו, שרצח רבין, יום הזיכרון לרצח רבין, דוחק הצידה את יום הפטירה, או את האירועים של יום הפטירה שרחל אמנו, שמי יודע אם באמת זה יום הפטירה. אני אומר את זה בצער רב, בחרב רב, כי בתוך עמי אני יושב, והרבה מדברים על לקחים כאלה ואחרים, אני לא רואה את זה. אני אומר, יש לנו פה גם כשל דתי, רבני אם תרצו, וגם כשל ציבורי. אני חייב לומר שאני אישית מרגיש גם כשל אישי. ואני לא ארחיב, אני רק רוצה לקרוא שיר שפרסמתי והתפרסם בספר שירי האחרון, קורא לחיי. זמן קצר לאחר רצח ראש הממשלה הפכתי לחבר כנסת. להיות במקום הנכון, בזמן הלא נכון, זו הפורנוגרפיה של ממשותי. לחיות חיים רצוחים עם כדור עופרת בלב ומאכלת מתהפכת בקרביים, ירושות שדמי הסמיך לא החליד. אין דבר נשגב מניתוח של אחר המוות. בשורות קצוצות נוטפות פתוס דם, משוררים מחוללים בקול ניחר בכיכר העיר, לנוכח עדת מעריצים תמימים קדושים. זהות נובחת ממעמקי תהום שחי הנפש. לא, לא אני רצחתי את ראש הממשלה. שתיקתי היא שלחצה להדק, והוסיפה קורה לחיי. תודה רבה צביקה על הדברים שלך. אכן היום הזה נועד לזכור גם את רבין וגם את השבר הדמוקרטי ברצח של ראש ממשלה. אנחנו נמשיך עם מר יותם כהן, זמר אופרה, שישיר את הקדיש בלחן של אנדרי היידו, המלחין הידוע. מזמינה אותך יותם.
וימליך מלכותי בחייך ובימיך ובחייך תודה רבה, יותם כהן. תודה גם לסנטרנית בלה שטיינבוק. אנחנו נהנים פה גם מהעוצמה שממלאת את חלל החדר.
אני רוצה להזמין עכשיו את השחקן, מר שמעון ממרן, שיקריא את השיר "האבנים מדברות" של עוזי חיטמן. האבנים מדברות, ואנחנו לא שומעים. ודולקים הנרות, ואנחנו לא בוערים. ויורדות הדמעות, ואנחנו לא נרטבים. הנערים שרים, ואנחנו לא מצטרפים. ביום בו נקטף הצבר האחרון, רק קוצים נשארנו. האבנים מדברות ואנחנו לא שומעים, ודולקים הנרות ואנחנו לא בוערים, ויורדות הדמעות ואנחנו לא נרטבים, הנערים שרים ואנחנו לא מצטרפים. האבנים מדברות ואנחנו לא שומעים, השמיים נמוכים ואנחנו גבוהים, הנערים בוכים. ואיפה האלוהים? תודה רבה. אנחנו נעבור עכשיו לקהל שבבית, המשוררים והסופרים, שהיצירה שלהם נבחרה להיכנס לערב הזה, כפי שציינתי, מתוך הרבה ששלחו שירים מצוינים. נתחיל עם מיכל זוהר. מיכל, את מוזמנת לשחרר את השתק. כן. ביום שמישהו פיצץ ללנון את המוח, בן אמר שהוא מאמין באהבה, שהוא מאמין בשלום. אני מאמין בחשיבה חיובית, הוא הציר. ואותו האיש שלא החזיק מחשיבה חיובית, שלח אותו לנוח 6 feet under. ביום שכדור ההולופוינט קרא לרבין את הלב ואת הנשמה, הוא שר את שיר לשלום. הוא עמד מתחת לשלט, כן לשלום, לא לאלימות. והיה מרוצה מהתקדמות התהליך. סטודנט אחד למשפטים, שהחזיק מאלימות ולא החזיק מהשלום, רצח אותם יחד. עד היום לנון מבקש, "Give peace a chance", ומסביר לנו שאנחנו צריכים אהבה. עד היום, רבין שותק. תודה, מיכל. נעבור למר שוקי גוטמן, שישיר, שקריא את שירו "פתאום קם אדם", בעקבות אמיר גלבוע. שוקי, אתה שומע אותנו? אני כאן. כן, כן. "פתאום קם אדם". פתאום קם אדם בבוקר, הוא מרגיש כי הוא עם, אבל פחות. נגיף אלימות על מותי, מקרסם כל יסוד לבבי, מדבק בני אנוש בפומבי, מתפשט בחוצות הטלית ומפרצי דמוקרטיה. בארבעה בנובמבר, כיכר קברניטים, התפרץ על אף תסמינים מוקדמים, בידודים מרחיקי תופת ומגע, ואיש רודף השלום הוכרע. דקה תדמה, דקה דומיה. אין חיסון המוני לטפיל התורשתי, אומר המכון הביולוגי בנס ציונה. מדינה עם מחלות רקע, סיבוכים של דברי רשע, ונוגדנים נכנעים לפולשים זרים. רואה שלט בכיכר, פעם נהיה יותר טובים. עוברת אדיבה גפן, מוזמנת. אדיבה, את שומעת אותנו? בשעה 21 או 19 הוא אמר לי, "מצינו. רגע, בן אדם, עכשיו רבין, מת להשתין, מתה לשמוע". ואתם כאן בהתייצבותכם בעצרת הזאת, מוכיחים עם רבים שלא הגיעו לכאן, שהעם באמת רוצה שלום ומתנגד לאלימות. בשעה 21-23 הוא אמר, "תסתכלי, נו, התחילו להתפזר. גם אנחנו, הבטחתי לבייביסיטר", אמרה אשתו של אחי. "אני מציתי", אמר אחי. והוא אמר, "אז יאללה, זזנו. חכו, בבקשה, 5 דקות. אחר כך תעלו אלינו, יש פיצוחים, סוף", אמרה אשתו של אחי. "שהשלום הוא קודם בתפילות, אבל הוא שאיפת העם היהודי". הוא אמר, "כבר אחרי 9:30, עכשיו יהיה
אחי, מעניין, בוא, חכה. תגידי, מה את מחכה שיקרה? כולו עצרת, לא באולינג. לסוף ישירו את שיר השלום. לא סובל את אמירי אלוני הזאת. אם את רוצה, תישארי. אך, הייתי מנשני איזה משהו, אמר אחי. בבוק בירה בשביל כל הממלכה, אמרו השכנים. יש אויבים השלום, המנסים לפגוע בנו במטרה לטרפד את השלום. אז גם אנחנו זזים, אמרו החברים, אחר כך יהיו פקקים מהגיהנום. ולהשיג מונית, סיוט, מייבשים אותך עד שאתה מתפגר. אז מה? זזנו? חכו, חכו, אני בא. האמת, הרגליים, מה זה כאבו? הברכיים הציקו, אגב דקר, הראש דפק בטלוויזיה, בדיוק שידרו פרק שרציתי לראות. מירי אלוני, שיר השלום, כול השמש, הסתדרו בלעדיי. עצרת זאת חייבת לשדר לציבור הישראלי, לציבור היהודי בעולם, שעם ישראל רוצה בשלום, תומך בשלום, ועל כן תודה רבה לכם. השעה 21:32. מה, אתם כבר זזים שלו השכנים? שמו, אם אני לא אוכל משהו, אני מתפגר אליכם פה, על המקום באמצע הכיכר. בוא, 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 רק אל תמות לי, אמרה אשתו של אחי, הבייביסיטר תרצח אותי. תגיד שזה בית קפה פתוח? כלום, בגלל העצרת העיר מתה. טוב, אנחנו, הרגו אותי הנאומים הארוכים האלה. מת לפסטה, לסנדוויץ' אמרו השכנים, לבירה אמרנו כולנו, עזזנו. ואתם כאן בהתייצבותכם בעצרת. עזבתי גם אני, 21:36 עזבתי גם אני. בינינו, כמה זמן אפשר לשמוע נאומים, היה צריך לקצר. כלום, כולם אמרו אותו דבר. חייבים ללמוד לחתוך, לקצץ, לצמצם כולה כיכר, לא איזה אולם ממוזג עם קורסאות. בדרך חזרה, שמענו את הרמקולים צורכים, הזקה שבה תפילות, מי אשר קבע נרו, ובאפר יוטמן, חימר, לא יאירו. איך אנחנו לא סובלים את האלוני הזאת, אמרו השכנים. והוא אמר, חייב שירותים, עוד שנייה אני מתפוצץ. בשעה 21:46 הגענו הביתה. הוא רץ להשתין, להכיל לפסטה, אשתו לבייביסיטר, ואני צנחתי על הספה, הכל כאב לי. בדיוק אז צלצל יואב. אמא, איפה את? הוא בכה. תודה, דיבה. נעבור לאביחי קמחי ושירו רבין. מעולם לא עיכלתי ולא איכלתי את הרצח הזה. עד שכתבתי את השיר רבין, שפורסם בספרי האחרון, הלכתי לכיוון הסוריאליסטי, להומור השחור. זו הייתה הדרך שלי להתמודד עם רצח שלא הוקל על ידי גם לא היום. רבין. פגשתי את יצחק רבין באנדרטה לזכר הנופלים בקרב על מנזר סן סימון, שהכריע את גורל דרום ירושלים. הוא היה אז מפקד חטיבת אראל. הוא שאל אם יש לי אש. אמרתי לו שאיני מעשן מאז 2009 בנסיבות טרגיות. והוא אמר שגם הוא מאז 1995 בנסיבות אשר עליהן יש מחלוקת. שאלתי אם הוא כואב. הוא חייך בביישנות ואמר, אני מת. דפיקה, אני רוצה להגיד לך שבכל שנה יש לי 3 ימי זיכרון. לאבי, לאמי וליצחק רבין. תודה. תודה רבה. נעבור לענת לבני בשירה רבין. רבין. מסתבר שלא יצחק מי שצוחק אחרון. בינתיים, כבר 25 שנים מאז, עדיין מחייך. מי שמחייך אחרון, הרוצח. לוי, את מוזמנת, סיפור ליום הולדת. מאיה איתנו? אוקיי, תכף נראה מה עם מאיה.
נעבור לשמואל כהן בשירו אתה. ערב טוב. השיר הזה נכתב על ידי באותו לילה הרי אסון עצמו. פשוט אחרי שהדמעות הסתיימו, לא יכולתי לישון. השיר הזה פונה אל מי שביצע את הפשע. אתה. אתה בן בלי שם. שורשיך הולכים אל קין. דם בפיך שדי אם. רוח בכנפיך עין. אתה שבעורכיך עבעים. אמרי אל חשכו בחדריך. אתה ששמת איים עמוד אש מודיך. אתה שהפכת גרדום אבוקת אור ודעת. אתה שפערת תהום ומה נפשה לא יודעת. אתה לא בן בלי שם. אתה לא בן. אתה לא. אתה עין. תודה. תודה רבה. גליה שכטר, את מוזמנת. השיר בשעה 7:00. בשעה 7:00 ידעתי שמתת. כמו במרמלד השקופה, נפרסו השתקפויות חיי. אז לא ידעתי ללכת. עמדתי שותקת, רואה מראה אחרון. את בוכה, אני שופכת מים במרפסת. סוכר לבן כמו גלוון את ציר המרמלדה. להורות לי שידיך שטיפלו בי אינן עוד בחיי, ששתיקת עיניך הכחולות קפאה. אחר כך גלגלתי את תוך חיי במדרגות, שהיית בבן. מצאתי פנים שרופות של אלוהים, עולות מתוך קהל האנשים שהצטופף בתוך ביתנו. אחר כך באו השלגים, פרמתי את מיתי, פרמתי את כסותי, יצאתי לרחובות. תודה. תודה רבה, גליה. נחזור כאן לבית הסופר, איתנו יעלה שוב שמעון ממרן. לקריא עריכה מתוך הסיפור רבין מת, מאת אדגר קרת, מתוך קובץ הסיפורים, אוטוטו. אתמול בלילה רבין מת. דרסה אותו וספה עם סירה. רבין מת על המקום, הנהג של הווספה נפצע קשה ואיבד את ההכרה. הוא בא אמבולנס ולקח אותו לבית חולים, ברבין הם לא נגעו אפילו מרוב שהיה מת ושאי אפשר היה לעשות כלום. אז אני וטירן לקחנו אותו וקברנו אותו אצלנו בחצר. אחרי זה בכיתי. וטירן הדליק לעצמו סיגריה ואמר לי שאני אפסיק כי זה מעצבן אותו שאני בוכה. אבל אני לא הפסקתי. ואחרי דקה גם הוא בכה. כי כמה שאהבתי את רבין, הוא אהב אותו אפילו יותר. את רבין מצאנו בכיכר. איך שירדנו מהאוטובוס ראינו אותו. הוא היה אז עוד גור. ורעד מקור. אני וטירן ועוד ילדה אחת שפגשנו שם מצופה צהלה, הלכנו לחפש לו חלב. בסוף מצאנו מיני מרקט בפרישמן שנתן לנו שקית וגם קופסה ריקה של קוטג' ואנחנו מזגנו לו את החלב והוא שתה את הכל בשלוק, והצופה מצהלה שקראו לה אבישג אמרה שאנחנו צריכים לקרוא לו שלום, כי רבין מת למען השלום. וטירן עשה עם הראש, כן, כן, וביקש ממנה את הטלפון שלה, והיא אמרה לו שהוא דווקא חמוד, אבל שיש לה חבר חייל, ואחרי שהיא הלכה, טירן ליטף את הגור ואמר שבחיים לא נקרא לו שלום, כי שלום זה שם של תימני, שנקרא לו רבין. לפני שעליתי הביתה, עצרתי לרגע ליד הקבר של רבין, וחשבתי על מה היה קורה אם לא היינו מוצאים אותו, על איך החיים שלו היו נראים אז, אולי הוא היה קופה מקור, אבל רוב הסיכויים שמישהו אחר היה לוקח אותו הביתה, ואז הוא גם לא היה נדרס,
הכל בחיים זה שאלה של מזל. אפילו רבין המקורי, אם אחרי ששרו שיר לשלום, במקום לרדת ישר מהבמה היה מחכה קצת, הוא היה עוד חי. ובמקום זה היו יורים בשמעון פרס. או שאם לאי בכיכר לא היה חבר חייל, והיא כן הייתה נותנת לטירן את הטלפון, היינו קוראים לרבין, שלום. תודה רבה. ורדה אליעזר, מוזמנת עם השיר של ההקרנה. הקרנה. קרוקודיל דנדי לא ידע שיכנס לדפי ההיסטוריה שלי בגלל מועד ההקרנה שנקבע על ידי הרשות לרביעי בנובמבר 1995. כך במקרה, בלי כוונה. והשעה הייתה טובה, והשעה הייתה נעימה, והאוויר נמלא תחושת שלום קרב. ואז הוא ירה. לא דנדי ולא קרוקודיל. הרוע שטוף הדעת ואכול השנאה. אחת, שתיים ושלוש, הוא מת אדם, הוא מת התקופה, ומדינה שלמה הפכה לנכה. קרוקודיל דנדי לא ידע שיכנס לדפי ההיסטוריה שלי, בגלל אידיאולוגיה בזויה של גואל מתאמר. תודה. תודה ורדה. יעקב ברזילאי מוזמן עם שירו שלוש יריות. שלוש יריות. היריה הראשונה פלחה את לב הסובלנות. לא עוד יגור זאב עם כבש, איש את רעהו כבר לא יאהב, לא עוד יצחק. היריה השנייה פגעה אנושות בחמלה, אדם את חברו יחסום בקרניו, אדם לאדם לא יסלח, לא עוד יצחק. היריעה השלישית שמה קץ למחילה, כל ישראל כבר לא חברים, איש לבדד ישכון, לא עוד יצחק. שמיים וארץ עונדים סרט שחור, אדמה רחומה פותחת רחמה, ואנו אומרים שלום לאפרו. יעקב, פרופסור עדה אהרוני, את מוזמנת? בספר שלי לזכרו של רבין, גלי השלום, וגם אותו הספר תרגמתי לאנגלית, Waves of Peace, עם התמונה של רבין. צירי הלידה של השלום, מוקדש לזכר יצחק רבין. צדקת, יצחק רבין. אנשים תמימים, אנשים כחיות אכזריות, בחזון השלום לוחמים, כאילו הייתה זו מלחמה. צדקת, יצחק רבין. אנו, גאוני הוויכוחים, רכובים על פרות קדושות עברות, כפרשים לוחמים, שוכחים, במהירות הרוח, שהזמן זורם בכיוון אחד בלבד. צדקת, יצחק רבין, כשאימהות בהיריון נהרגות, כשגברים מתפללים נהרגים, הגבולות נמסים. במלחמה הארורה הזאת, אשר בה נפלת, יצחק רבין, אשר בה לא ניצחת את צירי הלידה של השלום. עוף החול החדש, המפליא, המפתיע ומבטיח ביופיו, מוקף במיליוני אצבעות ודמעות
ושירי ילדים. הרך הנולד, ששמו שלום. עוד יפרוס כנפיו, הססגבניות, מעל קרני האור, וימרי. תודה רבה. אני מזמינה שוב כאן בבית הסופר את יותם כהן. פיוט מתוך תפילת נעילה, פתח לנו שער, לחן של סשה ארגוב. יותם כהן, תודה לפסנתרנית בלה שטיינבוק. אני מזמינה עכשיו את ראוף אסמאעיל הייב עם שירו קורבן השלום. ראוף, אתה איתנו? אוקיי, אנחנו נמשיך הלאה ונחזור אחרי זה. דליסט מוזמנת? אני אקרא מתוך הספר את הסיפור בקצה הקפה, את הסיפור לתקשר עם רבין. נכנסנו לקפה באבן גבירול, יום שישי 12 בצהריים. שמש חורפית נעימה, הראתה את פרצופה אחרי שבוע גשום. הסערה הגדולה הגדירו אותה, בכל מהדורות החדשות. התמקנו בשולחן חיצוני, מאחורי זכוכית, הזמנו משהו מפנק, גורמה. היא ישבה בספסל ברחוב מולנו. ראיתי אותה. רק היא הייתה בתוואי מבטי אל האנדרטה של יצחק רבין. הביטה באנדרטה כאילו חייה קפאו מלכת.
לכאורה דמות אפורית, ללא סממן מרשים. ובכל זאת, מרגע שמבטיי ננעלו עליה, לא יכולתי להסירה ממנה. נגנתה אותי, ריתקה אותי. עוררה סקרנות עד להבחנה, מדקדקת בפרטים הדקים ביותר. אישה קשישה, שערה לבן, כולו ארוך עד מעבר לכתפיים. פרוע ומאוגד בדלילותו לחוטים חוטים דביקים. לבשה חצאית צמר אפורה, בלויה. בפלג גופה עילון סוודר צהוב, מוכתם ודאוי. מהספסל היא החלה אוכלת בדיוק את הכופרית שלנו. מנות שהוציאה מתוך עגלה, עגלת ברזל חלודה. צלחותינו התרוקנו בו זמנית. לפתע נעמדה על רגליה, קרבה על הקיר הזכוכית ובעתה בנו. זוג עיניים עמוקות, חכמות, בהירות. הניפה זרועותיה אל השמיים בטקסיות פולחנית. נראתה כמו כהנת דת שפונה לכוח עליון בריטואל דתי. אחר כך תבנה את הזרועות אל עבר האנדרטה. תנועותיה נעשו מהירות, ללא שליטה, ללא האיפוק שהפגינה באופן בו אכלה. כל גופה רטק בהתלהטות. אחר כך עוד דקה של נפנוף ידיים ורפיון. מבטה נדעת חליפות מאיתנו אל עבר הגדה השנייה לאנדרטה, וחוזר חלילה. שפתיה מלמלו, יצחק רבין, יצחק רבין. נדעתי לגלות עד כמה קלסטר פניה דומה לזה של ראש הממשלה המנוח. אותן עיניים, אותו גוון אור פנים, אדמדם ומנומש. אותם קמטי גיל, אותה הרשת מצטנעת וביישנית, אותו לובן שעפף את השיער. והיא החלה למלמל כאחוזת דיבוק, יצחק רבין, יצחק רבין, אני איתו כאן. משירה קינת יצחק. פרופסור עירית קינן מוזמנת עם שירה קינת יצחק. תודה. את השיר הזה כתבתי לאחרונה, לקראת יום הזיכרון ה-25, יום ה-25 שנה לרצח. שוב יורד הסתיו. השמש מעדנת צריבתה, החצבים פורחים. מחלוני ניבת הרחוב. האספלט אותו אספלט, אותה רוח מן הים. אבל הופר האור מאז, ואת השקט מפלח שיר קינה. בשר מבשרך הייתי, אבן מאבני החומה, ואת חלומי האחד. אכזר היה המסע וקלה הדרך, כי מתקו כיסופים לשמי תכלת כוחים. אהבת אותי ארצי, ורגליי ריחפו משמחה, ויכלו לאפר ולדם. פתע שכחת את פניי, ותתירי לראות בי אות קין. שוב סתיו יורד, יקוד השמש החורך הולך ומתרקח, החצבים פורחים, אך מסביב שממה. האוויר סמור וסמיך, כמלה התקווה בשדותינו. הן האיש שקרא אחריי, ירוי ונטוש לרגלנו. תודה רבה. יחי לוי מוזמן עם שירו על שלוש. על שלוש, אחת ראשונה במר חשבן של כיתה ב' שנפל בול על נובמבר 67. שבועיים ימים חיכיתי למענה למכתבי הראשון בחיים, עד שבא דבר עם מעטפה חומה למעני. רצתי בקפיצת הלב את הפסיעות מהטבע אל תוך הבית והמעטפה, ושלפתי בגיל הדמע תמונת שחור לבן של רב אלוף, עם הקדשה, ליחיאל בהוקרה, עם חתימה גדולה של רמטכ"ל. בחלוף כף חטא שנים ואלבום מילים בטונות פיקסל, בא
מוצש על שבת. תדהמת חיצים אשפתו. נורה, נורה, נרצח. אב וראש לבית פזלי ישראל, שנבהלו כמוני אל דמעם במר נובמבר. לעת ששת ימים באתי ירא, רועד וסרוג צער לשישי בכיכר, והיא תוגה כולה מעגלי יגון וזעם, נצבטת קלי באש אלפי נרות, פרוסה לפזליה, במו אש השינה בערובות, שלוש עיני אדם, אשר בשתיים ילין בכי, והשלישית לו, לחל ומשמר מבעת אך צר. כה יכיל וככל שיגלול ויוסיף לוח אם השנים, מחושי הריסים של אותה עין או דם רואים לי בגב. תודה יחי, סימה כהן עם השיר גלגולי הדורות. האלימות היא כרסום יסוד הדמוקרטיה, מתוך נאומו האחרון של ראש הממשלה, יצחק רבין, זכרונו לברכה. גלגולי הדורות. בראשית היה דור תם, אחר כך הפך לדור תם ומיותם, אחר כך הפך לדור חלוץ, אחר כך הפך לדור נחוץ, אחר כך הפך לדור מצוין, אחר כך דור שלם שר דור מזוין, פתאום מורד, פתאום מובל, דור מבולבל, הזיה, לא בטוח שהיה, לא מרוגש, אפשר לומר בעצב די מיואש. בראשית היה דור שואף לדרור. תודה. תודה סימה. איריס קליף עם השיר בן מולך השלום. בן מולך השלום. וביום ההוא שמיים עקומים מבשרים, ברק רע מרעד, חרש ילל ירח. ויבוא וידור בן השלום יצחק, יהל אהבה, איש ישראל, ובעיניו ים עולמים תחולים, הזווים בראשית מרום, צבעות רוח אדמה, הנושמת חירות ציון. ויעש אביר יעקב, והיהו הנבחר, איש החי, ילוד מקווה. אמיר לב בר נפש, ובאוסך פאר יסוד רוח, המפללת יונת ארץ לבנה, הניסית בכיכר הר מלכים, הוד צור חירוף נפשך, למען חסד הוויה, קיום תפארת אומת שורשיך. וסגולותיך, קודש פעורים, עד פני אות אדון אפר חיים, ובשעריך שוכן זמירות הליים. ואפסה נבל אנוש, ויניב זדון שאול יצריו, ובהדק שנאתו צלף, ויתנקש וירא, ויחרב וימוטט, ובמרה תופת. חושך ירד אור כוכבים, חרס בוכיית יום, נצר קודש דמך, עצבת מולדת, מולכת אבות, ובדעת שדות, ארץ גוף כנען עולמות, מלך עם, נצח יצחק, גיבור חיל, איש ישראל, בן מולך השלום. שמעון ממרן יקריא לנו כאן את השיר שלום חבר של ינקה לרונט פורטבליט.
וכיכר העיר מוארת. רבבות כל אוהביך נערו אל העצרת, נאספו לראות פניך. את נבוך סמוק כילד, את קולך בשיר נתת, הגורל נקש בדלת, ואתה כלל לא שמעת. שוב ושוב עובר ברעד, מי יכול היה לדעת? מה נאמר בין מילים פשוטות יותר? שלום חבר. בעודך תובל באושר, ובשיר שלום פוצח, שם בחושך לשעת כושר, כבר המתין המרצח. הכיכר כולה הומה ו... לב אל לב נפתח כפרח, אקדחו טעון במוות ועיניו קרות כקרח. ליל הסתיו יורד על נגב, ערבה בוכה מנגד, גם למעלה אין מילים פשוטות יותר. רחובות שטופים בבכי, יום ולילה ושבוע, הדמעות זולגות על לחי, אור נרות רוטט, מדוע? חיווריין עולה השחר, נסוגים צללים של לילה, עוד מעט חמה זורחת, ונקום ללכת הלאה. ליל הסתיו יורד על נגב, ערבה בוכה מנגד, גם למעלה אין מילים פשוטות יותר. שוב ושוב עובר ברעד, מי יכול היה לדעת? מה נאמר ואין מילים פשוטות יותר? שלום חבר. תודה שמעון. מהבית תומר קליין, מוזמן עם השיר אקדח אחד. ערב טוב. אקדח אחד. לו היה אקדח אחד מפספס, ושלושה כדורים היו, כבדרך נס, נעלמים בתהום הפעורה, בין ימין ובין שמאל, השמיים קודרים של נובמבר, לא יוכלו עוד ליפול, ואולי הקרע היה נאכה, נתפר על החוט של ימי שכחה. תודה. תודה. שיר חייק, מוזמנת להקריא את שירך. כלב, תתנצל פעם אתה. על מה אתה שואל? יגאל אמיר התנצל? כן, אז עניתי לטלפון. זה היה רבין, או שזה היה בגין. שאל מתי אתה בא. אמרתי לו שימתין. קודם אתה פעם אחת תתנצל. אחר כך תמות בדירה צנועה בירושלים, או בכיכר מלכי ישראל. תודה. ענת זגורסקי שפרינגמן עם השיר האם. ערב טוב. האם קוצף הים על הדגה שנשדדה ממנו, ובלילות מבכה את התורים? האם מתפרצת האדמה בזעם על הקבורים בה, ומתפוצצת מלהכיל? מבכה הרקיע את הכוכבים, הנושרים ללא שוב? האם ההווה בטוח שמחכה לו עתיד, והעתיד, האם מודע לעברו? תודה. תודה, ענת. שירן אורי זנגי, מוזמנת להקריא. קרב למגע. לו רק נגדעה השיירה שבפאתי הכפר, הייתי פוגשת בו בתחנת השלום. על חולצה מעונבת הוא נכנס חקי מלוכלך, מתרשל לכיווני בצעדי טבע נאות, ואני מושיטה לו סרט, כמו יד לשרשרת אחים. היה זה הוא עירום בנפשו שמוכן לדבר. תודה רבה. לקראת סיום, אורית כרמל רפאלי, עם השיר אחרי מות קדושים, מוזמנת. אחרי מות קדושים אמור. לא ביקשת להיות מופת, גם לא רואה המנבא שחורות. לא רצית להוביל את המחנה לביטולו, והנה, בכל זאת. נבוך וביישני לנצח, חתרת לשלום אמת. עוד לא בשלה העת, ונחתמה בדם. חצי יובל עבר, ראה מה מתרחש. לא דרור נקרא בארץ, השופרות שקטים, ועל מותך נטלים כצליינים. אתה לא רק יכולת,
יודעת שהיית מבקש, ללכת הלאה וישר, גם אם טעינו. אמור כי הרעות, אותה יותר מכל אהבת. אמור כי השלום, ראשית צריך לשכון בינינו. תודה רבה. מנחם פלק עם השיר מדף האשמה, מוזמן להקריא. מנחם פלק. מדף האשמה. כן. שומעים? שומעים מצוין. שומעים? כן. מדף האשמה. על מדף האשמה הונחו מחשבות אחת לאחת. ראינו אותן יום-יום, אחר כך הפכו שקופות, ולבסוף התעדו. במיקרו הונחו הספקות זה אחר זה, מחוסים פלסטיק שקוף ודק, והאצבע מענה ללחוץ, הפשרה. על המסך הזכירו לעתים מזומנות את הראוי לזכור, את הראוי לשמור, ואנו שתקנו. בשלט עברנו לעמדה הבאה. תודה. תודה רבה. מנחם היה האחרון הערב מהקוראים בבית. לסיום אני מזמינה את יותם כהן בשיר אחרון. על הנגב יורד ליל הסתיו ומצית כוכבים חרש חרש את הרוח עובר על הסוף עננים מהלכים על הדרך כבר שנה לא הרגשנו כמעט איך עברו הזמנים משדותינו כבר שנה ונותרנו מעט מרבים שאינם כבר בינינו אך נזכור את כולם את יפי הבלורית והתור כי ראות שכזאת לעולם לא תיתן את ליבנו לשכוח אהבה מקודשת בדם ותשובי בינינו לפרוח הראות נס אנוך בלי מילים אפורה עקשנית ושותקת מלילות האימה הגדולים את נותרת בהירה ודולקת הראות כי נערייך כולם שוב נשמך נחייך ונלך כי רעים שנפלו על חרבם את חיי חותירו לזכר אך נזכור את כולם את יפי הבלורית והתואר כי ראות שכזאת לעולם לא תיתן את ליבנו לשכוח
אהבה מקודשת בדם. התשובי בינינו לפרוע. תודה רבה. לפני שנסיים, אני רוצה לומר תודות לכל מי שעסקו בהכנת הערב הזה, לצביקה ניר, יושב ראש אגודת הסופרים, לנירה תובל, מנכלית האגודה, יותם כהן, זמר אופרה שינים פה מזמירתו ושירתו העוצמתית, לפסנתרנית בלה שטיינבוק, לשחקן שמעון ממרן, שהקריא כאן שירים. תודה לקהל בבית, לסופרים ולמשוררים, תודה לכולכם, ותודה גם למי שהקריאו, באמת נשארנו עם הרבה חומר למחשבה, תודה למי שתפעלו פה את כל האירוע בזום, ענר גרה ושחר קרן, אני דנה מיטב דוד, כולי תקווה שהיום הזה ימשיך לשמש כפלטפורמה, גם לזכור את רבין האדם והמנהיג, וגם להפקת לקחים שלנו כעם, לשמירה על יסודות הדמוקרטיה, ועל מה שלגיטימי במסגרתה. ערב טוב לכולם, המשך ערב נעים.